אנחנו בספרס אמס, פרשס ויעצי, תופעש נירן גימו, דבר מסכל סילום מיצוב אוצו. נראה, הספרס אמס אומר פה רמס, על מדרגס ינקב שנקרא אחר כך ישרון. הוא שהיה אומר, אדם יכול לחיות 70 שנה, גבה ייאוש, הולך לו הוא חי גבה, לא הולך לו הוא חי ייאוש, וכך יכול להסתובב 70 שנה, ואף פעם לא יפגוש את האבון שלהם. מתי אדם מתחיל לעשות קרחצן? מתי שומעים אותו? כשלא הולך לו. שולח לו, ואז הוא מתחיל להתבחן, שכל יהיה שומע. מתי שהולך לו, פתאום נעלם. הרבס יש לנו כלל, שלא שומעים עם בן אדם, סימן שהולך לו טוב. רואים שם ליידר גם הולך לו ככה. אז אדם הולך לו, הוא חי גאווה, לא הולך לו. הוא חי ייאוש או הפקרות. והאבוידה של בן אדם זה בעצם כשהולך לו לראות שהקדוש ברוך הוא נתן את זה. זאת אומרת, הוא צריך לחיות על הקדוש ברוך הוא מלמטו ולמעלו, לבטל את כל מה שיש לו לבחינה של אין סוף. מתי שלא הולך לו, נמצא למטו, זה צריך למצוא איפה הקדוש ברוך הוא נמצא, זה נקרא להמשיך מלמעלה ללמטו לתוך הצמצום הזה. זה נקרא להגד בבריקה חסדיך. מתי שאתה רואה שהכל הולך, תפרק את זה, תדע שזה לא אתה, זה הקדוש ברוך הוא. זה ממילא, זה כולו חסד. ומנוסח הוא בלילס, מתי שלא הולך לך, ואתה צריך גם להשתמש עם נקודה של אמונה. מלמעלו שזה גם נמצא, גם שום יות חסן חיים, זה שתי סוגי עבודה שכל פעם, או שקורא זה צועים מזדוחים, או שאתה הולך בגאווה, ובכלל אתה נכנס, כשהולך לך אתה נכנס לגאווה, או שלא הולך לך אתה נכנס לייאוש. והעבודה שלנו זה להיות כל הזמן להגד בבריקה חסדיך, לדעת בבריקה העבודה שלנו זה מלמטה ולמעלה, לא לשאיר למטה שום דבר, מבטל את הכל הקדוש ברוך הוא. שלא הולך לך, עבודה שלך בדיוק הפוך. והמשך מלמעלה למטה, מה פשוט למטה? אתה לא מסוגל באותם רגעים להכיל שיש הקדוש ברוך הוא שם, כי אתה מאוד מוגבל, אז מאוד מיצה. אז בנה מיצה, קורסי יודקה. אתה צריך להוריד. מתי שזה נוני, מתי שקדוש ברוך הוא עונה לך, אז בדיוק הפוך, אתה צריך מרחב יודקה. אז אתה צריך לראות שלא יהיה שום כלי, שום דבר שמגביל את הקדוש ברוך הוא. זה ההבדל בשתי המצבים שקוראים זה ינקב ויסרון. ינקב וויני, מתי שהיה במצב של עיקב, ינקב ועיקב, הוא המשיך כל הזמן את היוד, את ההמשוך עם אמונה בתוך העיקב, למצוא שם את הקדוש ברוך הוא. גם שום יותחו סמכייני, הוא שמע בבטן שאול שבת הלכו, ממעמק מכוסיף השם. ציר ממזג ענף שיתן לי לראות אותך, שאני לא אהיה סגור שם, שאני אהיה אפילו במינימום שבמינימום איכותי לראות את הקודש ברוך. ישרואל זה הכרה הפוך, ישרואל זה יושר קייל, לירוש, שמע שאז הפוך, הוא לוקח הכל, ומחזיר את זה בחזרה שלא נשאר שום דבר. זאת אומרת, כשאדם מתחיל להתפלל, בעצם, כמו שאמרנו, הוא חי שהוא היש, הוא צריך ללחם איפה נמצא בתוך היש הזה, העין של הקדוש ברוך הוא. ברגע שהוא מגיע כבר למורידים, אז הוא כבר יש לו גדלס המורידים. כשיש לו גדלס המורידים, הוא צריך לנצל את זה, שכל מה שיש לו זה גם לא שלו.
ואז לראות שהיש, הוא חשב שזה יש, זה גם בחינה של עין. במקום זה, אדם יש לו כזה טבע, מתי שהוא הולך לו, לוקח לעצמו. מתי שהוא לא הולך לו, מתבחן. מתי שהוא הולך לו בגאווה, מתי שהוא לא הולך ביוש. והעבודה שלנו צריך כל הזמן, כמו אמרנו מהקלינה ובן צבי לייטיק, אנחנו גם בן כאן בזכצן לייטיק. זכצן לייטיק דווקא דין כאן בן צבי לייטיק. צבי לייטיק, זכצן לייטיק, זה כל חוזק של אלכוהול. נקרא זה מריך לגדלס ומריך לקטנס. מתי שאני מריך לקטנס, אני צריך לזכור שיש פה קודש ברוך שנותן לי מריך לגדלס. גם עכשיו, אפילו במריך לקטנס, לא יכול להיות שום מריך, אם הוא לא היה נותן לי את זה. אז במילא, משכתי מהאינסוף עד ליש. את הקודש ברוך נמצא אותו פה, בתוך הגבול, בתוך זה שנסגרתי. מתי שאני מריך לגדלס, שם יש סכנה שאני יצמצם לגמרי את העסק, אני לא יהיה אותו, שם בדיוק הפוך. שם אל תשאיר לעצמך שום דבר, כי מריך לגדלס זה נקרא שאתה יכול לעמוד לגמרי בלי הצמצום והפשוטה לגמרי. זה היה הבחינה של ישרול. איך אדם מגיע לבחינה הזאת של ישרול? רק עדי בחינה של ינק. מתחילה נכנס לעבודת השם טאפ טרנט. ציר ממזג נפשי, כלשרה זה נפשי לשורי, וסית חולי לשוחס. אני בטוח שאתה שם, אתה שומע אליי, השם שומע לך, השם הציר חויית ימנך, השם ישמוך. רגע שמתחיל העניינים לזוז, אז שירוץ בחזרה לתרידי עין, יורי חיים. ססורי וסמוכה שאני אראה שזה אתה. כך אדם הולך הלוך וחזור, הלוך וחזור. ינקו הביני זכר לשתי המדרג אצלנו. היה בחינס, אנחנו בטור פריי שניים, גימו, ספסם מספר שזו יצאי, צילום מיצה ואוצו, שילום מיצה ואוצו, אנחנו בטור פריי שניים, גימו, ספר סמס, סילום מיצה ואוצו, נרא שירי מזו מדרגס ינקב, שניקו אחר כך ישרואל. אדם נכנס לעבוד את השם, הוא מתחיל מיינקב. יינקב הוא מתחפש לקודש ברוך הוא בדברים הקטנים שלא הולך לו. שם אדם, מתי שאדם נכנס לעבוד את השם, והיצר הראשון המלך זוקן, והתרתו הראשון פוגש אותו, הוא צריך ללחם לאט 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 הקודש ברוך הוא בכל דבר. וזאת אומרת, הוא צריך למשוך את הרבון שלו מלמעלו ללמטו, בתוך הגבול שלו, ולתת מקום בשביל שהקודש ברוך הוא נמצא שם. שנקרא אחר כך ישרול, שם ינק, מתי שהוא מיצב ארצו, כתוב זה סילום מיצב ארצו, אז ארצו מתי שזה קטן דהד. אז יוד עקב, מתי שהוא בעקב, הוא צריך להמשיך כל הזמן את היוד, את הקידש והחוכמה. וראשוי, ברגע שהוא הולך לו, אז מגיע השמיים הוא, אז הפוך, העבודה שלו בדיוק הפוכה, לפרק לגמרי, מתי שאדם הולך מלמטו ללמעלו, אז הפוך, הוא מפרק את הכל, הגבול לאין גבול. שאין כמו שאתה יחושבו חברת העולם מלמעלו למטו, הוא עושה מאין גבול, הוא עושה גבול. תודה רבה, אנחנו צריכים לעשות, להכניס את האין גבול בתוך הגבול, מתי שאנחנו בעיקף. מתי שאנחנו בראש, אז הפוך, אנחנו צריכים לקחת כל גבול שנדמה לי שאני עשיתי, ולעשות מזה אין גבול. בייז, בחינס, איילי, זה לא רק אצל ינקב, רק זה נמצא, ישנם בכל איש ישראל. התוג המלך, התוג הגלך. הולך לו, ואת המשן המלך. לא הולך לו, ואת הצברוך משן הגלך. ועליים כסיב ינקב בוכה. בחיר, מתי שאדם צריך לבחור, לבחור זה נקרא למושל בוי, אוכל מתוך הפסוידס. ברגל, בשביל חשב זה רק כשאתה מוציא אוכל מהפסוידס. זאת אומרת, אדם צריך למצוא בתוך הקטניס, צריך למצוא את הנקידש והגרדס שמחיה אותו. זה ינקב בוכה רואי, מתי שזה ינקב יש אותה בחיר. מה זה הבחיר שיש לו? בחיר היא מתוך התרויבס. ישרואל עזה לסגילוס אוי, הוא מבטל את עצמו לגמרי, קדוש ברוך היא אחר הביר, וכן כסיב, אשי תבחר איזכורף, בהתחלה יש לך עבודה של בחיר,
לאט לאט, ככל שאדם, זאת אומרת, היית אך ציום, את לאית נחל צה טיפיש. אבל מה, כמה שביטלת, אז כך אתה מגיע לסיכור. אתה לא היה מתי שכלל יצאו יצאו ממצרים. מקודם, הקודש ברוך יוציא איזה גוי מתוך גוי. כתוב כמו שמוציאים מתוך מאיש הבהמה, כלל יצאו יצאו, היה באורך מתוך הפסולת. לא האמינו שבתוך מצרים הקודש ברוך ירוצה אותנו. והיו מן הועום, היה להם את האמונה שהקודש ברוך אומר שזה שם, היו משהו קטן, אביס להטרופ כל האמינה בתוך המצרים הזה, ברגע שאדם מתחיל לתת בתוך המצרים, בתוך המצרים, הוא ממשיך מלמעלה למטה שיש שם הקודש ברוך היא, אחר תקורא ומתנטוי הגיעו לספשטס הגשמיס, הגיעו ליוצא נשמוסם, וזה החיים של בן אדם, כל איש יסור יש לו שתי הזמנים האלו. רומי חזלד, ינקב תיקן, תפיליס אבס. ינקב איני התחיל קודם מאבס. מה זה אבס? אבס זה נקרא אמס מארץ ציצמח. נמצא את הקדש ברוך היא בכל מקום של ארץ, כמו שגרים נרכב, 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 עד שזה נהיה הבחינה של היולי, ושם בהיולי הזה הוא מתחיל לגדול. לפי שיאנקי, כסיר ביתיתם, אמס ליאנקי, למה דווקא יאנקי? כי אז רואה הקודש מי יאנקי, יש לנו בחינה של אמס, כמו שבו שומע, התעקשות, להיות עקשם, להיות עקשם, בזה שאתה, שיש פה נקודה של אמס, לא יכול להיות, שהמלך שולח את הבן, למלחמה בלי כלי זין, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא שלח אותי פה והוא לא נמצא פה, נכון שאני לא רואה אותו, אבל אני מאמין שהוא נמצא. זה מלך המגמור אומרת, נכנס באויבי הקרב, מה הגיטרן טיף טיף טיף, למה הוא עשה את זה ינקר ויני? לבד את הרויבס, בכלל שהתכלה של הביס רואים כמו שאמרנו, זה לא עלי, זה הירידה. אז מלך ינקר ויני, הוא הגיע, בידי כל היסורים שלו הגיע לבר התרויבס וכל היסורים תמיד הוא תמיד בירר את האויכל מתוך הפסוילס שזה להויצי יוקר מזוילן כל מקום הויצי יוקר מזוילן ברגע של הויצי אז הוא צריך לבטל את עצמו לא שהוא הוציא ולא שהוא, לא שהכל הקודש ברוך עשה הכל להסיביס אז כל הזמן יש לו מלחמה אבוידר הוא שקרא לזה לא הולך לך לא לשבר, הולך לך לא להחזיק את עצמך הגדול, לא הולך לך לא לשבר לדעת שקודש ברוך היא גם שום יות חסן חייני, הולך לך, עוד אל תשכח, זה לא אתה, זה קודש ברוך לבטל את כל מה שיש לך. אנחנו אומרת, כל שלא יאומר אמס ויצף שחס, אמס ומינו אבס לא יוצא דרך רבוסוי. משהו לשניהם צריכים, זאת אומרת, מתי שזה שחס אצלך, מתי שהולך לך, זה הווידה שלך, זה אמס ויצר, הנקודה של אמס, אנחנו יודעים רק שהשם הולכה לכם אמס, כמו שהוא שמע אדם שחושב שהוא אמס, זה השקר הכי גדול, אדם שראה שנמצא בשקר, יש איזשהו אמס, זה הקודש ברוך הוא, השם הולכה לכם אמס, הפוך בלילה שזה חושך, הוא לא רואה שום דבר, שם הוא צריך למצוא את האמס, אבל לא על ידי אמס ויצר, אמס ואמינו. על ידי אמינו לחפש נקודה אחת, להחזיק שם לדעת שזה הקדוש ברוך הוא מחיה. עכשיו, כמו שאמרנו, לבט לצורך ומתנה לצורניים. ואדם שלא חי ככה בויקה וערב וערב ובויקה ורק ובויקה חזרך ומנוס ובלילס, לא יוצאו ידי חייבוסיים. מה שמד שניהם צריכים? ומילא זה הווידה של בן אדם, אבל הקדוש ברוך הוא לא מכניס אותך כל הזמן באורץ ולא משאיר אותך כל הזמן בשמיים ולא מחזיק אותך כל הזמן במורכם דגדליס ולא מחזיק אותך כל הזמן במורכם דקטניס כי מה שקורה אצל בן אדם כשיש לו כן מורכם דגדליס ויש לו הזדמנות אותו כל הזמן עסוק עם העבר ועתיד זה מפספס את ההווה תאי שלא הולך לו, אתה עושה פה בדיוק הפוך, אז הוא כל הזמן עסוק. ולמה לכולם הולך? לא, לא הולך. אבל באמת הוא, אדם צריך לדעת, בשביל הניבו אוילם זה הפירוס השירור הפשוט והייצא. הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה דעס לקה יוביחו ועובדי, אומר הרב שם טוב הקדוש,
שגם למעלה יש בחינה של מוריכן דקטס, מוריכן דגדלס, בעצם מתי שאתה במוריכן דקטס, בעצם מלמעלה בשורש שלך, עכשיו נתנו לך עבודה של מוריכן דקטס של אמונה. מתי שלא הולך לך, נתנו לך עכשיו עבודה של לאות לקודש, סליחה, מתי שהולך לך, שזה מוריכן דגדלס, נותנים לך את העבודה של חסדי, יכולים לוותר את הכל לקודש בו. מתי שלא הולך לך, מוריכן דקטס, אז נותנים לך עבודה של אמונה. מילא יש זמנים כך ויש זמנים כך. יש לכל איש איסור זמן בהסגדלס, ויש זמן עם הפוך, כמו שכתוב, אין לך אודם שאין לו שור. שור זה נקרא רצון. כל הזמן תשאיר את הרצון פתוח. כל פעם זה רצון אחר. בהתחלה, מתי שלא הולך לך, הרצון שלך זה ייאוש והפקרות. אז אתה צריך להשתמש משהו, למצוא נקודה של אמונה, שזה הכנעה. מתי שהולך לך, אז יש לך עבודה אחרת, יש לך עבודה לראות את החסדך או את החסד של הקדוש ברוך הוא, ולהפוך את הכל לרצון, גם מה שאתה חשבת שאתה עשית, לא עשית שום דבר, הקדוש ברוך הוא נתן לך. אתה גדם כאילו, רק תעמוד בצד ותסכים. אז מי אומר, פרש הפוסיק, אז לא יספר כל חוסד אליכו, לאיס מצוי, עכשיו הקדוש ברוך הוא נותן לך איס מצוי, תדע לך יש קוף דלת איתם, יש איס לארץ ואיס איס ליבנס, יש איס בזייס, כנאי, יש לך קוף דלת איתם, כל איס, תדע לך שאני לא אשכח את הקדוש ברוך הוא רק לשטף מים, רבם אלב לא יגיעו, כבר אמרנו פעם מה זה לשטף מים, רבם אלב לא יגיעו, הסברנו פעם יש שתי סוגי שיטפונות, שהמשמור יש עכשיו גשם, ברוך השם בחוץ, אבל יש באלה מקומות שנראה הצפות, זה הצפה כזה, אפשר עוד לנקות ולחזיר את הכל במקום, שהמשמור יש צונמי, שאז זה סוחב את הכל לתוך הים, לא נשאר כלום. זאת אומרת, מתי שבא שטף מים רבים, אלו לא יגיע, שלא יהיה שטף מים רבים, כי אחר כך אלו לא יגיע, רק לדעת שכמה שזה נראה לך שזה שטף מים רבים, סך הכל, קדוש ברוך נותן לך עכשיו את העבודה, זה מילא. כשזורך, אולי זה יסגלס, מה צריך להיות העבודה שלך? ליר שיניק כבר בלב היטב. יש לך שתי סוג עבודות, מתי שהולך לך, יש לך את הנטייה לשכוח שמישהו עוזר לך. או, שמה תחזור כל הזמן, הקדוש ברוך נתן לי זה ולא אני, והוא לא היה עוזר לי, לא הייתי עושה, אם לא היה לי את הסיבס, לא היה לי שמה. כל הזמן להודות לקדוש ברוך לי. זאת אומרת, מתי שלא הולך לך, אז פתאום עולה לך הכל, כל השטח מים רבים. פתאום עולה לך כל התלונות, שם המלחמה שלך בדיוק הפוך, לראות את הנקודה שהקדוש ברוך הוא דווקא איתך מן המיצה, כרוסיקו, מתי שאתה נמצא במיצה, תראה את הנקודה של כל שמחיה את זה, ונוני, ברגע שקדוש ברוך הוא נתן לך, אז הפוך מרחב כל, אפילו מה שאתה משיג, גם אתה לא השגת, מרדור שאלת הקדוש אמר, נורדו כל מה סיגרים. על הסוגז ונחנה, גם אני לא עשיתי את זה. בהתחלה צריך לחפש את הקודש ברוך הוא, אחר כך הוא שמצא את הקודש ברוך הוא צבדס, לא הוא חיפש, לא הוא מצא, הכל הקודש ברוך הוא נתן. אחרי נראה פרש הפוסיק, עכשיו אני מבין מה זה הפוסיק שכתוב. ביום טויף, מתי שהולך לך, היי בטויף. מה פרש טויף? טויף זה אור הגונס. מה פרש אור הגונס? אתה צריך בתם רגעים לחפש את הקודש ברוך הוא, לא להיות עסוק עם עצמך, לסבלנוני, להיות עסוק במרחב כל, אני קורא לזה ארחו וסדס. מתי שהולך לך, תזכור את הזמנים שלא הולך לך, וזה שהולך לך זה לא שלך. איזה מילא אתה מרחיב, ארחו וסדס, אתה רואה שכל מה שהולך לך זה לא שלך. מתי שלא הולך לך, אז הפוך, תזכור את הזמנים שהולך לך. הקדוש ברוך הוא נמצא איתך, זה שהוא שם אותך עכשיו בקאפ, זה בשביל העבודה של אמונה. כל הזמן זה הולך הלוך וחזור. חיינר, פרש, הפוסיק ביום, איפה זה, במה זה תלוי? כשאדם לא הולך לו, הוא כל הזמן סגור, אבל יש לו זמנים שהולך לו, שם הוא נהיה בלגב, וצריך שם להשתמש עם הנקודה הזאת של טויב, היי בטויב.
אל תיתן רגע אחד, אל תיתן רגע אחד לשכוח שהקדוש ברוך הוא נמצא. אז שיהיה כל מציאות ויוסי כול בטוב המסגלה באויס היום, תיתן הכל הקדוש ברוך הוא. למטה הוא מביא את הספסמת ופשס משפוטם, בכל איז שנפתח איזה האורה לבן אדם, כל פעם שנפתח איזה האורה לשיסול צריך לסדביק בזי האורה ליש נישה אצלי קבי התומן. כל שאתה תיכנס לטוב אז, מילא מתי שיבוא הערב החושך, תוכל לחיות את הנקודה של אמונה. זה הרבו שתמיד היה אומר שהעבודה לא מתחיל דווקא בשעה שלא הולך לך, כי בשעה שלא הולך לך אתה כולו עבוד, וכל מה שאנחנו מדברים לא קיים. עבודה בשביל לראות, ושתוכל להתחיל את העבודה מתי שלא הולך לך, אתה חייב קודם להגיד את עצמך שמה שתי שהולך לך זה לא שלך, עד איזה שאתה חי חטוס הנגסון מחוי ונגסון. ברגע שאתה התחלת בטוב, אז ככל שאתה חי בטוב שזה הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, שיהיה צדיק מן עמוקם, אוי סורי שם, אחר כשלא הולך לך, אז המילה אתה יכול לדבק ברושם שנשאר לך, מתי שהולך לך. זאת אומרת, יש אחר, יוסי מביא ספר הקיידה. ספר הקיידה שואל, מה זה נשואין? נשואין זה הקדוש ברוך הוא נמצא בשעת הנשואין? שקדוש ברוך הוא לא נמצא בשעת הנשואין. אומר, ויוסי מביא מבעל הקיידה, שבעל הקיידה אומר, שבעצם בשעת הנשואין הקדוש ברוך הוא לא נמצא. אם הקדוש ברוך הוא לא נמצא, איזה נשואין זה? עלי להשם מזוס לי כמעט שוח מדים הנפשי, אמרו לקדוש ברוך הוא, איזה אין איוך אלוהי. אז אומר, יוס מביא מהקיידה שאדם צריך מתי שהולך לו לחיות כל כך, שזה הכל זה הקדוש ברוך הוא. זה מילא אפילו שאחרי זה שהקדוש ברוך הוא נעלם לו, זה נקרא בכנס של הסתר, אבל תמיד אנחנו יודעים יציא צדיק מן עמוקם אוי סרושן. אתה צריך להיות כל כך דבוק בקדוש ברוך הוא מתי שהולך לך, שאפילו מתי שלא הולך לך ונעלם, ואתה במוריך עם די קטניס, אתה צריך להביא את הזמנים האלו עם הרוישם. רוישם זה נקרא כמו שאתה שעל מדף יש מים, אתה מרים את המדף והמים יורד, תמיד נשאר טיפות. אותו דבר זה בקדישה, קדישה תמיד נשאר איזשהו. זה מילא כל העבוד אומר, ספסמס אני קורא למטה אצלי, הוא מביא מהלקיטום בפרשס מקיץ, איניה חלוים פארי. בול ההורס דרך לעבודת השם, מה שנועד לכל הבור בסוד השם ועבדוסה. יש ימי הטובה ויש ימי הרוע, אין לברוח מזה. אל תיקח את זה אישי, כמו שיש בזוהר הקודש פרשס מצויר. ואיקר כל מה שאדם צריך לדעת, מתי שהולך לחיות את הסכנה שזה לא ילך לו, ומתי שלא הולך לו לחיות את הזמנים הטובים שכן הולך לו. זה הסיפור שמספרים בזידיצ'וי, שהיה בחור מבוגר, כולם עוד קנה, הוא נהיה חוסן, כולם סומכו בכל העיר, פתאום באמצע השבח, חושבים שהוא עצוב. אמרו אותו, למה אתה עצוב? ומה עכשיו השבח? אז בנחמות כחוסן, עוד מעט יגמר השבח, אז אני חוזר להיות בחזרה עוד קנה. אותו דבר אדם, כל שהולך לו, הוא צריך לדעת שהוא הולך להיות בחזרה עוד קנה, מתי ש... לא הולך, לא צריך להאמין שביום אחד הוא גם יעמוד כחוסן. כל הזמן הקדוש ברוך הוא לא משאיר את האדם באותו מקום, הכל בראש שלך. ועיקב, למה? כי אם אדם נמצא במצב של גאווה יוש, גאווה יוש, אם הולך לו, הוא בגאווה, הוא שוכח לגמרי שיכול להיות שלא הולך, הוא לא הולך, הוא נמצא ביוש, הוא שוכח לגמרי שהולך לו. אבל ברגע שאדם מרכיב את שתי הזמנים האלו, זאת אומרת, הוא מרכיב שמתי שלא הולך לו, הקדוש ברוך הוא נותן לו נקודות שהולך לו, זה לא, זה לא הוא, זה הקדוש ברוך הוא, זה מפסיק להאשים אנשים כשלא הולך לו. מתי שהולך לו, אז הוא חי שהכל זה חסד של הקדוש ברוך הוא, זה מילא שוב ולא לוקח את ההצלחות לעצמו. זה עושה לי גם צעבוד, זה אומר, רק נסיים למטה. משהו כמו שקוסה זוכר אז ברחו במי בחירסכו עד אשלו יהיו בימי הרו. זה הכל, הכל הזוהר, אמרת הזוהר הקודש,
זה על זה שספר כחוס תלך על עש מצוי, אשור טוב ושאין לך אודם שאין לו שוב ורוץ מעבוד עשה שם מסגור. ואז ביהודה לנטוב לקבוע טוב ולבורו. וזה אנחנו מסיימים את הספסמס פרשת ויצא תופעה שנייה גימו. וזה פרש אמס ויצב שחס. אמרנו בהתחלה אדם צריך להגיד אמס ויצב ושחס. ואמס ומינו בארבס, אמס ויצא ושחר זה נקרא חסד כאל מסחדש בכל יום, תראה כל יום איזה חסד יש היום ועכשיו יש גשם בחוץ ולראות את החסד שבגשם או שאפשר לעשות כל קרחס והנקווה באודם דובר שקיים כל שאדם רואה שלך משהו טוב אז הוא אז הנקודה לראות את הקדוש ברוך היא נעץ לדובר של כיום, ומאלה, כשלא ילך לו כמו שצריך, יחונה על היומם השפיילם. אתם זוכר שבטרס שם היו אומרים משל שהיה יהודי עשיר, שעשה חתונה, והזמין את אח שלו אני, אח שלו אני מגיע לחתונה, וכך שמח, ושיב אותו מקום, כי זה מפיון וככה, כמו עשירים ובאמצע הסעודה, אח עשיר, סתובב ככה לכל שולחן ושאל, נו, איך הולך, איך אתם נהנים? כל אחד אמר, שי, איזה יופי, איזה מודה, זה משהו, משהו ובגלל האח העני הזה, והוא שואל אותו, נו, איך הולך לך, איך הולך? איזה מין זה כזה צרף גדולה וקצת דשא שם, אז אפילו צריכים מיקרוסקופ למצוא את אחת אחד דג, את אחת אחד בשר, ובזה, וטעם, וזה. כל כך נעלבה שמישהו הסביר לו מה אתה רוצה מאח שלך. הוא כל הזמן אוכל פשטינקה מהרינג. הרינג מסריח עם טריקר המצקלה. הלחם יבש. ופתאום הוא יושב פה ומור כאלה מדענים. אז הוא לא יודע אפילו מה זה. ברגע שאדם משנה את כל ההתנהגות שלו, שגם כשהולך לו הוא יחס את הקדוש ברוך הוא, אבל אפילו שכלו הולך לו הוא מבין שיש שם אפילו יותר חסד מאשר, זאת אומרת, הצלחת הזו שיש שם קצת דשא עולה הרבה יותר יקר מאשר אתה מראה לך צלחת שלמה בבית, זה רק משל, הממשל הוא זה הקדוש ברוך הוא. נותן לך את החובר כדי שמתי שאין לך את החובר תדע ששם זה הרבה יותר יקר טוב לי כי הנה סינמן אל מדחיקך אז משם אני יכול לקחת לחמות חיקך גם מתי שהולך לי אז מה אלה באימרי אני צריך לראות את הנקודה של הקדוש ברוך הוא וכמתי למה? למה אל מדחיקך שמתי שהולך לי אני צריך לבטל לי גם את כל מה שיש לי וזה אמס ואמינו ארוויס יש מזדביק במינה במי החושך ואז זה עצמא אחרונה לסחד שסעור השחר ומילא זה ינק וויני שחי כל הזמן גם בחושך הגדול לא עזב חזרה הוא ראה שקודש ביד השם בכל חושך אחר כך הוא הגיע להיות יסור שזה בחינה שלי ראש אז זה עצמא אחרונה לסחד שסעור השחר לבטא לגמרי חייני בין ימי המעשה ושבת, ימי המעשה, כל העבודה שלך אותו ימי הוא חיים זוכי כמה שאתה טובות באמצע השבוע לראות את הקדוש ברוך את הנקודה של אמונה אז יש לך את זה העבודה של ימי המעשה אז אחר כך חיים זוכי, מתי שבא השבת לא תדע מה זה השבת, לא תזלזל בשבת תדע הפוך השבת, תדע להעריך את זה יותר כי אדם שלא היה אף פעם שום דבר ופתאום יש לו המון הוא כבר יודע להעריך לא מבזבז את זה אדם שאף פעם לא היה לו כלום לא מעריך מתי שיש לו ולא יודע איך להתמודד מתי שאין לו אבל העבודה של אדם זה הפוך מתי שלא, מתי שימי המעשה לחפש את הנקודה של הקדוש ברוך הוא תוי ימי הוא, כמה שאדם מחפש תוי ימי הוא ככה זה חיים זוכי נמצא את הקדוש ברוך הוא בשבת ויריך יותר את השבת, יכין את עצמו יותר השבת ועושים השבת יותר רוכניס והשם יתן לכם אל תום הצלוחן עליהם כרגע נסיע שלך עם כל טיפה